רובי מציע דף אינטס. אנחנו מתחילים 11 שורות מלמעלה. אומר רבי בר אבונה, אומר רב, הסוחר את החמור לרכוב עליה, הוא מת לו בחצי הדרך, נותן לו שכרו של חצי הדרך, ואין לו עליו אלא תרומת. הסוחר אין לו יותר מה לעשות, רק יכול להתרעם על המזכיר שהוא הזכיר לו חמור כחושה. מברר את הגמרא, איך אדם? איד ישכיח לאגורי. הוא יכול לזכור שם חמור אחר, תרומת מה יביד את זה? יחליף חמור וילך הלאה. איד לא שכיח לאגורי. הוא לא מוצא שם חמור אחר לזכור לכל החבילות שלו? אגרה באי למי סבלי? וכי הוא בכלל צריך לשלם לו על זה זכירות? עונה הגמרא, לעולם דה שכיח לאגורי. אז למה יש לו תרומת? משום דה אמר לי, סליחה, לעולם דה לא שכיח לאגורי. אז למה בכלל הוא צריך לשלם לו זכירות? משום דה אמר לי, אילו בית למיתי עד הכה, לאו אגרה בית למיסה? אם היית רוצה להגיע רק עד לפה, אז בעצם הגעת ליעד. אתה צריך לשלם על זה. שואלים התוספות, איזה מין סברה זאת? אבל כרגע הוא הרי לא רצה להגיע עד לפה, זה בשבילו חצי הדרך. לכן אומרים תוספות שחייב להיות שכאן מדובר, שבאמת הוא יכול למצוא חמור אחר, אבל לא באותו המחיר. כאן לא שכיח לאגורי במחיר שהזכיר לו הראשון, אלא פה סוחרים יותר ביוקר. אז לכן הוא אומר לו, תראה, כמעט שסוף כל סוף, בזה שהגעת עד לפה, חסכת לשלם שכירות יקרה שחצייה דרך, לפחות זה נהנית. אז זה הרווח שלך. מכאן והלאה, תיקח חמור אחר יותר ביוקר. שואלת הגמרא, איך אדמי, בכלל בהסכם ביניהם, כשהוא הזכיר לו מה הוא שכר ממנו, אידי אמר לו חמור סתם, הוא חייב להעמיד לו חמור אחר. הוא התחייב לדאוג שיהיה לו חמור, אם החמור מת, צריך להחליף לו. אידי אמר לו חמור זה, היינו הזכיר דווקא את החמור הזה, וממילא גם החמור הזה כולו משועבד לצורך הסחירות. אם יש בדמיה לקח, אם הנבלה שווה משהו, אפשר למכור אותה ולקנות בנבלה איזה חמור אחר, ייקח. עולה הגמרא, לא צריך שאין בדמיה לקח. אז שאת אמרה, אם יש בדמיה לזכור, לזכור. אז האמת היא שהגמרא יכלה לענות שאין בדמיה לזכור. אבל היא רוצה לומר את האמת. רב לטעמי דמה, רב לא מחלין אין קרנה. רב סובר, שגם אם יש בדמי הנבלה, כסף, כדי לזכור חמור זה אסור. הסוחר לא יכול לעשות את זה. למה? כיוון שהנבלה לא משועבדת לו למקרה כזה, שיגמר כל הקרן ולא ישאר שום דבר אחר כך למסכים. דאיתמר, הסוחר את החמור ומתה לו בחצי הדרך. אומר רב, אם יש בדמיה לקח ייקח, לזכור, אה לזכור. ושמואל אמר אף לזכור, לזכור, במה יקום מפלגי? רב סבר, לא מחלין אין קרנה. ושמואל סבר, מחלין אין קרנה. מיתווי. יבש האילן או נקצץ. אנחנו כאן עוסקים באדם שלקח קרקע כמשכנתה, כמו משכנתה דסורה. שאדם אחד מלווה כסף לחברו. ומה בינתיים? הוא נותן לו כמשכון את הקרקע. אבל כשהוא נכנס לקרקע הוא רוצה לאכול פירות. אז מה עושים? אם הוא סתם יאכל פירות ואחר כך הוא גם ידרוש את החוב, זה ריבית. אז אנחנו מעמידים את זה כמו מחירה, כאילו קניתי ממנו את הקרקע לזמן, בוא נגיד לעשר שנים, עשר שנים אנחנו משערים שהוא כבר אוכל את דמי ההלוואה, אומנם קצת יותר זול, ואחר כך עוזר את הקרקע בלי כסף, לבעלים הראשונים, ללווה. אז כתוב, יבש האילן, או נקצץ, שניהם, מי זה שניהם? המלווה והלווה, אסורים בו. אם המלווה יאכל, בגלל שהוא בעצם מחזיק את המשכנתה פה, הוא גומר את הקרן של הלווה. אם הלווה יאכל, זה בעצם לא שלו, זה משועבד למלווה. כיצד יעשה? ילקח בו קרקע והוא אוכל פירות. שואלת הגמרא ואוכל, כיוון דחימת יובל, כהד ראה רע למורה, וחוקל יקרנה, בישלם אלפי שמואל, שאנחנו אומרים שזה משועבד גם לכילוי הקרן.
אז אין בעיה. קונים קרקע זה האופציה הכי טובה, שכולם נהנים. עוד מעט נראה שגם הלווה יכול ליהנות מזה. כי אם הוא יחזיר לו כבר את ההלוואה מוקדם יותר, או שהוא יגמור את ימי המשכנתה, עוד לפני שיחזור היובל, אז הוא עוד ייהנה קצת מהקרקע. וגם המלווה ייהנה, שיש לו קרקע לאורך זמן שהוא אוכל פירות. אבל לפי רב שאומר שהקרקע, זאת אומרת הנבלה של החמור, לא משועבדת לכילוי הקרן, איך אתה פה בעץ הזה הולך ולוקח וקונה בו קרקע? לכאורה, אם זה לא משועבד לכילוי הקרן, אז הוא שייך כולו לבעל הקרקע, ללווה. עונה הגמרא, הוכה במעסקינן דזבין לי לשיטין שנים, שהוא מכר לו קרקע ל-60 שנה. מה יש ב-60 שנה? דאמר הרב חסדא, דאמר הרב קטינא, מניין למוכר שדהו ל-60 שנה שאינה חוזרת ביובל, היובל הוא כל סוף 50 שנה. שנאמר, והארץ לא תימכר לצמיתות. התורה פה גילתה מה הטעם שהיא תקנה את היובל, כדי שהארץ לא תהיה לצמיתות לקונה אחר. אז ממילא, מה אתה מבין? מי שאין שם יובל, קרקע כזאת שאין שם היובל, ואז כשלא יהיה יובל היא נצמתת, יש שם יובל, אינה נצמתת. בא יובל ואומר, היא חוזרת לבעלים. אבל יצתה זו שאף על פי שאין שם יובל, אינה נצמתת. אז אם כן, מה התירוץ? מדובר שהוא מכר קרקע ל-60 שנה, והגמרא כרגע מבינה ש-60 שנה זה הרבה זמן. ואפילו שזה נגמר יום אחד, זה לא נקרא קל יקרנה. אומרת הגמרא, לא, סוף סוף, לחימת תושיטין שנים כואב רער אל המורו וכל קל יקרנה. סוף סוף, אחרי 60 שנה, זה גם נגמר. אז הגמרא חוזרת בה ואומרת, גם 60 שנה זה כאילו יקרן, אפילו שזה הרבה זמן. אין אורך במעסקינה מזמן שאין היובל לא יהיה. אוכנה ממסתבר לישראל כדעתך בזמן שהיובל לא יהיה. ומחלילן קרנה נצלחה לציבה ונשקלה. נבקע את העצים ויקח עצים. למה האוכל כאן, המלווה לא אוכל את העצים? עונה הגמרא זה לא ראי. האם משמו לא יקשי? זימנין דשלמו שני משכנתה מכמה יובל. עדיף לקנות קרקע, לפעמים ימי המשכנתה נגמרים לפני היובל. הנה מדמותו לזוזה ופורק לו 4 וחמש שנים, כמה יובל. הוא יחזיר לו את החוב, והוא יבדה את הקרקע, ויוכל אוכל אותה כמה שנים, עד היובל. תונו רבונו נסוחר את הספינה וטבלה בחצי הדרך. רב נוסן אומר, אם נתן, אם הוא כבר שילם את הסחירות של הספינה, לא איתו. ואם לא נתן, לא ייתן. מברר את הגמרא יחדום. בעצם יש לנו כאן ספינה, עם סחורה, שטבעו בדרך. המזל של מי זה? אתה יכול להגיד שזה המזל ששניהם בשווה גרה. אז לכן אתה מתחיל לדון. ובוא נראה מה היו ההתחייבויות. היי חדום, אילי מבספינה זו, ויין סתם, הסוחר שכר את הספינה הזו בדווקא, אמנת להוביל יין, איזשהו יין שיהיה. אם ככה, אם נתן המי לא ייתון, נעים אלי אהב לספינתה, דענו מי סיני חמרה. הסוחר יגיד, אני במצב יותר טוב ממך. כי אני לא התחייבתי לשם, ליין מסוים, אבל אתה מזכיר שהתחייבת להביא לי את הספינה הזו, תביא אותה. אם תביא אותה, אני יכול להביא יין. נמצא שאתה בעצם הפסדת. אז אפילו אם הוא כבר שילם לו, שיחזיר בחזרה את הכסף. אלא בספינה סתם, ויין זה. אז אם לא נתן, למה אלו ייתן? נעים אלי, אהב לי אהוך אמרה, יגיד בעל הספינה, תביא לי את אותו יין שהתחייבתי להוביל לך. ואני לא מסין לספינתה, אני כבר ארגן ספינה אחרת. אז אם כן, מוכח מכאן, שזה מזל של בעל היין גרם. אומר רב פופלו משכחת לה, אלא בספינה זו, ויין זה, ששניהם עומדים באותו מצב. שניהם לא יכולים לא לספק לא את הספינה ולא את היין. אז לכן אני אומר, אם הוא כבר שילם, שילם. עוד לא שילם, לא ישלם בכלל. מי שמחזיק את הכסף, הוא הרוויח. אבל בספינה סתם ויין סתם, שבעצם שניהם יכולים לתבוע את המשך העסקה, חולקי. תונו רבונו, הסוחר את הספינה הוא פרקה לה בחצי הדרך. בינתיים הגמרא מבינה שהוא רוקן את הסחורה באמצע הדרך. נותן לו סחורה שחצי הדרך ואין לו עליו אלו תרומת. איך הדומה? אילי מדקו משכח להגורו. בעל הספינה מוצא להזכיר אותה למטען אחר. אמה היית לי תרומת? ואילי דלוקו משכח להגורו. כולי הגרי בו ישילום, צריכים לשלם לו את כל השכר.
עונה הגמרא לעולם דקומש כך להגורו. אלו המית לתרומת משום ריפסתא דספינה. הספינה מתרועת כל פעם שמכניסים אליה מטען ומוציאים ממנה. אתם אמרה, יחי, טענתם, עליתם. זו טענה טובה. וממונה איתלי גבי יכול לטבוע על זה ממון, לא רק תרומת. אלא אומרת אמרה, פירוש חדש. מה הכוונה פרקה לה בחצי הדרך? אלא מה היא פרקה? לא שהוא הוציא את המטען. לא. דפרקה לטועני בגבי. הסוחר הוסיף מטען, הוסיף תחנה עם הוספת מטען באמצע הדרך. עכשיו האמת היא שזה היה מותר לו. כיוון שהוא שכר את הספינה, הוא אמר, אני שם כמה מטען שאני רוצה ואני משלם לפי מטען. אז יש לו פתאום אמצע תחנה שהוא רוצה להוסיף מטען, הוא בהחלט ישלם על המטען שהוא מוסיף. אז הוא אומר, השכר לפי חשבון המסעות והדרך. אז על החצי הדרך הוא ישלם לו תוספת של חצי מטען, כן, של המטען החדש של חצי דרך. אלא מה הייתה רומת? משום שינוי דייטה, הנה מלאה שלה יתירה. הוא מתרעם כי הוא אומר, תראה, סוף סוף כשהטענת את המטען בתחנה הראשונה, חשבתי שזהו. והייתי בטוח שזה ילך עכשיו מהר. פתאום שאתה מוסיף להיות תחנה, עיכבת אותי. ולכן יש לו תרומת. הנה מלאה שלה יתירה. ספינה כבדה יותר, צריכים לחנות אותה, שעוגנים עם הספינה, עוגנים יותר במרכז המים. ככל שהספינה יותר קלה, היא יכולה להתקרב לחוף. כי היא פחות שוקעת במים. עכשיו, שאני לא ידעתי שתשים כל כך הרבה מסע, פתאום באמצע דרך אתה מוסיף מסע, ולא ארגנתי איתי, לא הבאתי איתי מהבית חבלים. עכשיו אני צריך לקנות חבלים ארוכים מחדש, כדי לקשור את הספינה יותר בעומק. אז על זה יש לו תרומת. תומר רבונון הסוחר את החמור לרכוב עליה. סוחר, מותר לו להניח על החמור כסותו, מניח עליה כסותו שהוא יצטרך ללבוש כשהוא יגיע למקומו, ולגנותו, זה הקד שלו, של השתייה שלו, ומזונות של אותה הדרך, בוא נגיד זה דרך של שבועיים, אז אוכל לשבועיים. מכאן ואילך, חמור מעכב עליו, החמור אומר לו אל תסחוב יותר. תקנה כשתגיע למקומך, אפילו אם זה יותר יקר. חמר, בעל החמור, מניח עליו שעורים לצורך החמור, ותבן, ומזונותיו, היינו המזונות של בעל החמור, רק של אותו היום. מכאן ואילך סוחר מעכב עליו. אז הסוחר יכול לקחת לכל הדרך, והבעלים, בשבילו ובשביל החמור, רק לאותו יום. שאתה אומר, איך אדם, איד ישכיח למזמן, אם אפשר לקנות בדרך, חמר נמל יעקב, שהחמר יעקב על הסוחר שיקנה אוכל כל יום. הידה לא שכיח למזבן, סוחר נמל לא לעקב. אמר רב פופל, לא צריך את השכיח למטרח ולמזבן מאבנה לאבנה. מתחנה לתחנה, אבנה אומר רשי זה מלון של הלילה. אפשר למצוא שמה, אבל על ידי תרחה. חמר דרכי למטרח ולמזבן. זה הדרך שלו, הוא בקיא פה בדרכים. והוא דרכו, התפקיד שלו זה גם לתרוח ולקנות. סוחר לאו דרכי למטרח ולמזבן. הוא נוסע כמו בעל הבית. הוא לא בשביל להסתובב בכל תחנה לחפש אוכל. לכן הוא יכול לקחת לעצמו אוכל לכל הדרך. תונו רבונו לסוחר את החמור לרכוב עליה איש, לא תרכב עליה אישה, כיוון שבדרך כלל אישה יותר כבדה. אישה רוכב עליה איש. אבל אם סיכמו שתרכב עליה אישה, אז אישה בין גדולה ובין קטנה, אפילו מעוברת ואפילו מניקה. שואת אמרה, אשתו מניקה, אמרת שיכולה לרכוב אפילו שזה שני גופים. מעוברת שזה גוף אחד מבעיה. אומר רב פופה, מעוברת, וחוץ מזה היא גם מניקה כאומר. גם זה בכלל אישה. אומר רבי, שמע מינו, מזה שאמרנו כאן, שיצא לנו מתוך העניין, שאישה גדולה, ואישה מעוברת, האישה מעוברת שוקלת יותר. אז למדנו מכאן, ביניתה אקרייסו טקלו, הדג על הקרס שלו הוא שוקל. זאת אומרת, אם אתה רואה דג גדול, זה לא בהכרח יש שם הרבה בשר או הרבה שומן. הוא שוקל יותר כי יש לו מאיים יותר, יש לו יותר בני מאיים. אז למאיים נפקימין אלה מקח וממקר. תגיד, שאתה לא רוצה לקנות אותו עד שיוציאו לו את המאיים.
עד כאן דף אינטס.